היי, אז אם אתם רוצים שפע, אתם רוצים להיות בתודעת פרח. אז מה זה אומר להיות בתודעת פרח? אני תכף הולכת לספר לכם, אבל אם זו פעם ראשונה שאתם כאן, אז נעים מאוד, שמי עדי פז, ואני מורה ליצירת מציאות ולהגשמה, והערוץ שלי פה כולו מלא בשפע סרטונים שנוגעים בהגשמה וביצירת מציאות ובעידן החדש ואיך הוא מתקשר לזה, במדיטציות והדרכות שיעזרו לכם ליצור את המציאות שאתם רוצים. אם זו פעם ראשונה שאתם כאן, ממליצה להתחיל בלהקליק על הפעמון, להתחבר לקהילת העוקבים ולקבל עדכונים על כל פעם שיוצא סרטון. אז מה זה אומר תודעת פרח ואיך הוא מתקשר לתודעת השפע? אז אמרנו שהטבע הוא הרבה מאוד פעמים המורה הגדול לכל מה שקשור בעיניי לאיך לחיות את החיים ואיך נכון לחיות את החיים. ואם תשימו לב, הרבה מאוד פעמים מתוך הפרח יוצאים הפירות. ואם מתוך הפרח יוצאים פירות ואנחנו רוצים פירות בחיים, אז כל מה שאני רוצה כדי להשאיל מהטבע זה את החוויה הזאת של מה זה אומר להיות פרח. ומה זה, מה אנחנו יכולים ללמוד מהפרח? אז הפרח למשל הוא כל הזמן ככה זקוף ופתוח. והוא מוכן להראות את הצבעים שלו, הוא מוכן קודם כל שיראו אותו, הוא רוצה שיראו אותו. הוא כזה, תמיד כזה פתוח מה שנקרא אל השמש, תראו אותי, תריחו אותי, הוא נותן את הריח שלו, הוא מפיץ את כל הטוב שלו ורק מחכה שיבואו בעצם והתרשמו ויקחו מהמקום הזה. וזה מה שאנחנו רוצים לראות. אז מה אנחנו רוצים רגע לבדוק עם עצמנו? האם אני קודם כל מוכנה שיראו אותי? האם אני ככה פתוחה וזקופה ומראה את כל הטוב שלי? האם אני באמת מראה את כל הצבעים שלי? את כל מה שיש לי להראות? זה משהו שמאוד מאוד חשוב. האם אני, מה שנקרא, באמת מוציאה את עצמי בעולם, מחכה שם בטבע ונותנת את המתנות שלי? זה משהו שאנחנו רוצים לשאול אותנו כדי לראות אם אני בתודעת שפע, כדי להוביל את מה שאני רוצה לפירות ולתוצרים חומריים. אז מקווה שנתתי לכם עוד נקודת מבט ועוד מחשבה. מוכנים לכתוב לי פה בסרטון מה זה עוד להיות בתודעת פרח עבורכם, אם יש דברים שאולי לא שמתי לב, אם יש דברים שאתם יכולים להוסיף, מוזמנים להוסיף לי בתגובות. ואם אהבתם, שימו לייק, תנו תגובה כדי שנוכל ככה מה שנקרא להפיץ את הטוב הזה ואת השפע הזה לעוד אנשים. אנחנו נתראה בסרטון הבא, להתראות.